אנחנו עומדים כאן היום כדי להעביר חוק חשוב מאין כמוהו, חוק שאמור לייבש את הרשות הפלסטינית, חוק שאמור סוף סוף לפגוע במנגנון ההזוי והמטורף הזה של אנשים שיושבים כאן בשטחי הרשות הפלסטינית אומנם, אבל בסוף גם זה נמצא אצלנו, בבתי הכלא שלנו, ומעבירים כסף לא פחות מאשר לאנשים שרוצחים יהודים. לפי כמה שהם רצחו יהודים, לפי זה הם מקבלים כסף. אנשים, לפי כמות השנים שהם יושבים בכלא על רצח יהודים, על זה הרשות הפלסטינית, שאחמד טיבי היועץ שלה, על זה, על הדבר הזה מעבירים להם כסף. והדבר הזה לצערי נמשך באין מפריע שנים ארוכות. החבורה הזו של הרשות מסתובבת בכל העולם ומתקבלת בכבוד מלכים. אותנו מגנים בהאג בזמן שהם אלו שמעבירים כסף למחבלים. כשאני עכשיו עומד כאן על הדוכן הזה, ואנחנו מעבירים היום בעזרת השם בקריאה טרומית את החוק, שסוף סוף יתחיל לעשות קצת צדק עם העניין הזה. הכסף שמעבירים להם, עבר פה חוק ברוב גדול מאוד בכנסת לפני שנים, שהוא מקוזז. חשבנו שהדבר הזה, חשבו כאלה, עוד לפניי, חשבו שהדבר הזה יגרום להם להפסיק לשלם את הכסף למחבלים. אבל לצערנו, מה שהם חושבים שם ברשות הפלסטינית, שהם מסתכלים לכל העולם, הם רואים את התמיכה שהם מקבלים, הם מסתכלים על האג, הם רואים מה קורה בכל המקומות האלה, שבסוף מעודדים את אלו שהולכים ומשלמים כסף למחבלים. מדינות בעולם, בעיצומה של מלחמה, כשהרשות הפלסטינית תמכה בזוועות, מדינות העולם הולכים ותומכים בה ומכירים כפרס לטבח ברשות שמעבירה כסף למחבלים. אז זה לא עבד. הקיזוז לבד לא עבד, ולצערי אין שום ברירה אלא לקחת את הכסף הזה ולהשתמש בו לטובת אזרחי ישראל.